זו של יוסף. יעקב ביקש, ביקש לשם ושלווה, ואז רוגזו של יוסף, בגלל שהקדוש ברוך הוא מדד ליעקב מידה כנגד מידה. יעקב במשך 22 שנה לא ראה את אביו, במשך 36 שנה. אבל אם תוסיף ל-22 שנה שהיה ללבן, הוא אמר, זה לי 20 שנה בביתך, ועוד שנתיים שהתעכב בדרך, ועוד 14 שנה שהיה בבית שם ועבר. אבל כיוון שהגמרא אומרת שגדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אב ואם, אז על ה-14 שנה שיעקב היה בבית שם ועבר הוא לא נענש. אבל על ה-22 שנה שהיה נענש. שלחו אותו. ואף על פי שהאבא שלו ואמא שלו, כתוב, קום לך פדי נערם, ורבקה אמרה לו, לך עד אשר תשוב חמת אחיך, ואני אשלח ויקרא לך משם. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, אתה לא היית, גם אתה לא תראה את הבן. וככה היה באמת. ולמעשה, חשבתי על זה היום. וכולם אומרים, הרי אבא שלו שלח אותו לשם, אמא שלו שלחה אותו לשם. אבא שלו התחתן. אמר לו, קום לך פדי נערם, בית הבתואל, נו, בשביל ללכת לשם, אז צריך לעבוד 7 שנים, ואחר כך עוד 7 שנים. אז טוב, אז תעניש אותו רק ביחס לשנים האלו. אז הכל במידה. למה? למה אתה, אם כבר, כאילו אם אנחנו באים להיכנס לחשבון, אז... אבל אני חשבתי בדרך אפשר, אנחנו באים מתוך נקודת הנחה כזאת, שהכל מובן מאליו. יוסף הוא הבן של יעקב אבינו, וזה מובן מאליו שהוא לא צריך בכלל להתעלש ממנו 22 שנה. הוא צריך להיות אצלו, הוא צריך לגדל, לגדול אצלו, והוא צריך לשמוח בו. הכל מובן מאליו. והפוך צריך להיות שאין משהו שמובן מאליו. זה לא שתגיד, הקדוש ברוך הוא מעניש את יעקב. אני אומר, זה בדרך אפשר, אפשר להגיד. זה לא שהענישו אותו. רגע, אדוני, מי אמר בכלל שהוא צריך לראות את יוסף? נכון, הוא הבן שלו. 17 שנה הראשונות יוסף גדל אצלו. מי החליט שלאורך ימים ושנים וכל הזמן הבן שלו צריך להישאר אצלו? מי אמר? מה, זה מובן מאליו? מישהו חתם לו הוראת קבע שהבן שלו צריך? למה? מה? אנחנו רגילים בגלל שמנהגו של העולם הוא ככה, שהבן נמצא אצל אביו. אז אם יש משהו שהוא יוצא דופן, אז אנחנו פתאום שואלים, רגע, ולמה? אז פתאום אנחנו שואלים ואז מחפשים תירוצים. צריך לדעת שאצל הקדוש ברוך הוא אין מובן מאליו. הקדוש ברוך הוא לא חייב כלום לאף בן אדם. ואז אם הגיע 22 שנה עברו והוא לא ראה את יוסף, אז זה לא שתגיד עונש, נכון, שאליבא דאמת, זה מדוד לו מידה כנגד מידה, הוא לא היה אצל ההורים שלו, גם יוסף לא היה אצל הוריו, היה בו צער, אבל ההסתכלות שלנו זה הסתכלות כאילו של דבר מובן מאליו. ואם יש משהו שהוא פתאום לא מסתדר כמו שצריך, אז מיד עומדים ושואלים. אדם צריך לדעת, כל מה שיש לך, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. היה איזה יהודי אחד, בא לאדמור, ואמר לו, רבא, יש לו בת, כבר בת 30, מחפשת שידוך. אז הוא אמר לו, קודם כל, מזל טוב. הוא אמר לו, על מה? אמר לו, מודה לך בת. אמר לו, רבא, זה היה לפני 30 שנה. אומר לו, כן, אבל תגיד לי, כמה שנים היה טיפולים, וכמה שנים? אמר לו, לא, לא היינו צריכים שום טיפולים, הכל היה בסדר, מיד. נו, ברוך השם, אתה על זה אמרת תודה להשם? נולדה בת, ברוך השם. רגע, וכמה שנים היה לה, הייתה צריכה להיות בבית חולים, וכמה שנים התגלגלו, לא, ברוך השם, אף פעם לא. זאת אומרת שהיא גדלה בבריאות? כן. אמרת על זה תודה להשם? לא. הוא, מתי הוא נזכר לפתוח את העיניים? בגיל 30 שהיא תקועה, אז הוא אומר, מה, תשב עד שתלבין ראשה? עכשיו אני מחפש שידוך. אומר לו, כן, אבל איפה היית לפני 30 שנה, נולדה בת, ברוך השם, הכל בסדר? פה תעמוד, פה תגיד תודה להשם, שזה לא מובן מאליו, שהכל בסדר, פתאום משהו לא מסתדר לי, אני עכשיו, רגע, אני עומד ומחפש פה את ה... זה, יעקב אבינו 22 שנה, יוסף נעלם, זה נכון שהוא לא היה אצל ההורים שלו בגלל שאבא שלו ואמא שלו שלחו אותו. נכון, אבל עוד פעם, אנחנו מסתכלים כי זה מובן מאליו שיוסף צריך להיות אצלו. אין מובן, אתה לא היית, גם הוא לא יהיה. טוב, אבל יש רמז יפה בפסוק. וישב יעקב בארץ מגורה, ארץ מגורה זה ארץ של גרים, לא לפי הפיסוק. אני מפסק את הפסוק אחרת. הפסוק, וישב יעקב בארץ מגורה אביו. אבל אני אומר, וישב יעקב בארץ מגורה. הוא הלך וגר שם אצל לבן. ואביו בארץ כנען, אבא שלו פה יושב בארץ כנען. זאת אומרת שאתה 22 שנה לא היית אצלו. אתה לא היית, גם יוסף לא יהיה. מידה כנגד מידה. כאן רואים כמה אדם צריך להחמיר ולכבד מי שיכול עוד, שאביו ואמו נמצאים עוד. אז שיחטוף את המצווה.
אבא ואמא נמצאים לחטוף את המצווה, מצווה דאורייתא של כיבוד הורים. וגם מי שלא זכה, אבל כתוב בגמרא, הכיבוד זה בין בחייו ובין במותו, גם במותו אפשר לכבד. כל מצווה ומעשה טוב שאדם עושה, אז הוא מכבד את הוריו. הרב יהושע נויבירט חיבר ספר שמירת שבת כהלכתה. הספר הזה זכה לפרסום אצל האשכנזים בשנים האחרונות, אז כבר התפרסמו הרבה ספרי הלכה, יש הרבה ספרי קיצורים והרבה ספרי, אבל לפני 20 שנה ויותר, הספר שמירת שבת כהלכתה היה הספר בה הידיעה אצל האשכנזים, היה ספר שנכנס גם אצל הספרדים, אבל יותר אצל האשכנזים, הביא הרבה פסקים של רב שלמה זלמן אוירבך, היה מאוד מקורב לרב אוירבך, והספר נכנס, בכל בית יהודי היה את הספר הזה. והוא סיפר מה הייתה הזכות שהוא זכה לחבר את, שהוא זכה שהספר שלו ככה התפשט ובכל תפוצות ישראל. צריך זכויות, אפילו ספר תורה שבהיכל צריך. אתם יודעים כמה ספרים יש לחכמי טורקיה, לחכמי גאוני ספרד, גאוני אשכנז, יש הרבה ספרים, תורה מפוארה מונחת בקרן זווית, ואין דורש ואין מבקש. הספרים, יש ספרים שהנה רבי שלמה יודע, הספרים שהם מונחים כתובים בכתב רש"י שבור, אין מי שיקרא או אין מישהו שיפענח, שספר יוצא לאור, והספר הזה נכנס ובכל בית פותחים את הדלת בשביל הספר הזה. צריך זכויות גדולות. מה זכה? ככה הוא סיפר. מה הייתה הזכות שהוא זכה שהספר שלו ייכנס? הוא סיפר שהוא הייתה לו אמא מבוגרת שהייתה נמצאת במעונות בבית אבות בשכונת סנהדריה בירושלים. והוא היה גר בשכונת בית וגן. ואמר שכל ליל שבת הוא היה הולך משכונת בית וגן ברגל אחרי תפילת ערבית, מבית וגן לסנהדריה, עושה לאמא של הקידוש, שעה דרך צד אחד לפחות, בערך היה הולך, הלוך לאמא שלו, עושה לה קידוש, עושה לה קצת סיבוב בכיסא גלגלים, כיבוד הורים בליל שבת, וחוזר לבית, לפני הסעודה, מיד אחרי תפילת ערבית. שבת אחת, שבת אחת, אם אפשר שאלות אחרי זה, אנחנו בעזרת השם נקדיש זמן לשאלות. שבת אחת, היה שבת גשומה ביותר, וזה שבת חורפית של ירושלים, וגשם זלעפות מנת כוסם, אז הוא ניגש לרב סלמן, לרב אוירבך, ואמר לו, הרב, האם אני חייב השבת? יש לי מנהג קבע שאני הולך כל שבת לבקר את האמא, אני חייב ללכת השבת או לא? אז הוא אמר לו, לא, אתה לא חייב. אז אמר לו, הרב, זה הלכה או עצה? זה, אתה פוסק הלכה, זאת אומרת, מדין נדר, אני קיבלתי על עצמי, הרי יש לי מנהג, אז כל דבר, כל הלכה שאני עושה, אז זה כמו שאני קיבלתי על עצמי את זה כנדר, אז הרב אומר לי עכשיו שאני לא חייב, כי זה כמו שאונס רחמנה פטרה, אבל מדין עצה, אתה תיעץ לי עכשיו משהו אחר, אני אשאל לך רגע, טוב, הלכה לחוד, עצה לחוד. אמר לו, הלכה. עצה, אני לא אומר לך, תעשה מה שאתה מבין. ואמר, ובגשם הלכתי לשם, בקור הירושלמי, הלכתי ושימחתי אותה וחזרתי הבית. אמר, וזו הזכות שאני תולה לעצמי, שכיבדתי את ההורים שלי במסירות נפש, אז הנה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, והספר הזה זכה והתפשט. כיבוד הורים, זה הזכות. יעקב אמנם, נכון, ההורים שלו אמרו לו, לך, לך, תלך. אבל הקדוש ברוך הוא מדקדק. אני לא יודע אם אני סיפרתי, אני זוכר שלפני שנים רבות, לפני כמעט 20 שנה, היה לי חבר שהייתי הולך אליו מדי פעם, והוא היה לו אח, והתארחתי אצלו פעם אצל החבר הזה, ובפעם הראשונה שהייתי שם ממש נבהלתי. אחיו, שהיה רוצה משהו מאמא שלו, והוא היה מכפר עוון, איזה צעקות, תכיני לי חביתה, תעשי לי ככה. כשהתביישתי בשביל האמא, שמישהו זה נמצא בבית וצועקים עליה, תמיד זה הציק לי, זה... לימים, אני לא אומר, אני לא יודע חשבונות שמיים, אבל לפעמים רואים דברים, אני אומר את הדברים, אבל המשכיל יבין לבד מדעתו. לימים, היהודי הזה התחתן, והוא קיבל אישה שצועקת עליו. אתה צועקת עליו, אחרי כמה שנים התגרש. אבל אני לעצמי אמרתי, זה... מי יודע? מי יעמוד בסוד השם? אבל מידה כנגד מידה לא בטלה. אדוני, אתה צעקת על אמא שלך, אויבי איש אנשי ביתו, ככה הפסוק אומר. קיבל מי שאיש תצעק עליו. מה חשבת העולם הפקר?
יש מידה כנגד מידה, אדם צריך להיזהר, לא לחשוב, אני, הכוחות שלי במותניי, אני אעשה מה שאני רוצה. העולם לא הפקר, מידה כנגד מידה לא בטלה, אדם צריך להיזהר, בפרט במצווה החשובה הזאת של כיבוד הורים, כמה זה חשוב. פעמים אבא רוצה משהו, אמא רוצה משהו, זה לא מסתדר לי בדיוק עם מה שאני רוצה. תמחק את כל הרצונות שלך, לך, תרוץ עכשיו. זה המצווה. על מה, על מה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו? כשמתחשק לנו? כשמתחשק לא צריך מצווה, זה בעיקר מתחשק. כשלא מתחשק לי, אני עכשיו עושה רצון השם. זה מבטל את הרצון שלי לפני רצון השם. מי שמסתכל על מסכת החיים של יעקב אבינו, ביקש יעקב לשב בשלווה. זה לא מובן, זה תראו, יעקב אבינו, אנחנו מצמידים, כאילו מקבילים את יעקב ועשיו, תראו מה זה, כמה יעקב, כמה מסכת החיים של יעקב מלאה בניסיונות ואיסורים לעומת עשיו. עשיו נולד בכור, הוא כאילו נולד על המוכן. יעקב כשהוא נולד, איש תם, יושב אוהלים, עוד בבטן אמו עקב את אחיו, אומרים, עוד שם כבר נלחם איתו, התווכח איתו על חלקו בעולמות. כשהגיעו, הגיע לפה, אז עשיו הולך לבלות, איש צייד, איש שדה, יודע צייד איש שדה. יעקב איש תם, יושב אוהלים, יושב ולומד, יושב ולומד. צריך לקנות בכסף מלא, צריך לקנות את הבכורה. מכרה קיימת בכורה תיכה לי, יעקב נתן לעשיו לחם, הוא נזיד עדשים. זה לא היה פשוט, הוא רוצה לקנות את הבכורה. טוב, עובר עוד זמן, עשיו מקבל את הברכות על המוכן, מה שנקרא, אבא שלו אומר לו, קרא לעשיו בנו הגדול, קום לך, תצוד לי איזה צייד, אני רוצה לברך אותך. ויעקב צריך להסתכן, להכניס את עצמו לסכנה כזאת, אולי אם הוא שני אביו הייתי מעליו כמתעתע, מפחד, נכנס, בפחד כזה, מקבל את הברכות, צריך עכשיו לשלם מחיר כבד, בורח 36 שנה מחוץ לבית של ההורים שלו, עד אשר תשוב חמת אחיך. יש לו, במשך ה-36 שנה האלה הוא לא ליקק דבש. כאן שכב, אומר המדרש, רבי יהודה ורבי נחמיה, כאן שכב, אבל 14 שנה שהיה בבית שם ועבר לא שכב. כאן שכב, אבל 20 שנה שהיה בבית לבן לא שכב. שם פחד על הילדים שלו. 100 פעמים לבן מרמה אותו. עשיו רוצה לקחת את הנשים שלו, רוצה להתחתן, לוקח את זאת ואת זאת. יעקב רוצה להתחתן, מסכן, 7 שנים צריך לעבוד. עוד לפני שרימו אותו, 7 שנים עובד. מרמים אותו, טוב, היה מותך עוד 7 שנים אחרות. כמה צרות יעקב עבר? טוב, סיים עם לבן, כבר חשב שהוא הלך, לבן רודף אחריו. מאיים עליו, יש לילדי לעשות עם החמרה. למה נחבאת לברוח? למה גנבת את בנותיי? הבני בניי, הבנות בנותיי. מסכן, הוא נותן לו לנשום. טוב, עוזב אותו, מכין את עצמו לקראת המפגש. מרגש במרכאות עם עשיו. נפגש עם עשיו וישקר, הוא רצה לנשוך אותו. כבר הגיע לארץ כנען, מקבל את צרה דינה. נלחמים עם צרה דינה, שמעון ולוי הולכים הורגים את כל שכם. כמה הוא הלך וסבל. יעקב אבל רוצה, תיתן אמת ליעקב. יעקב מלמד אותנו מוסר השכל גדול. צריך אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי. קצת לגוע במעשי האבות. ויעקב לימד אותנו שמי שרוצה לקנות חיי העולם נטע בתוכנו, מי שרוצה לקנות חיי העולם הבא, חיי העולם הבא לא קונים בליקוקי דבש. בן אדם צריך לטפס על קירות חלקים ולהזיע ולהתאמץ בשביל לקנות העולם הבא. זה המוסר השכל שלומדים מיעקב אבינו. אין, כי לא למנוחה האדם בעולם הזה אלא לעמל ותורח. כך אומר המסילת ישרים בפרק ט'. וכמה נעים הדברים למי שאמרם, כמה המסילת ישרים בעצמו, רבנו משה חיים דוצאטו, כמה הוא סבל בחיים הקצרים שלו, נפטר צעיר בגיל 39, ובחיים שלו כמה הוא סבל, כמה רדיפות רדפו אותו, כמה שרפו לו את הספרים שלו וביישו אותו. והרמב״ם, מי לנו גדול מהרמב״ם שביישו אותו ושרפו לו את הספרים? והרמב״ם כותב לתלמיד שלו, אומר לו, יותר ממה שכואב לי ששרפו לי את הספרים, כואב לי, למה כואב לך על שרפת הספרים? לי זה לא כואב, אני כבר גבוה מעל זה, זה לא מעניין אותי, שיעשו מה שיעשו. עוד דור, עוד 2 דורות, יבינו כבר את מה שאני כתבתי. ובאמת, הנה, קמו הראשונים אחריו, ופיארו ושיבחו את מה שהרמב״ם כתב. אותו דור, קצת היה ויכוחים, לא הבינו את מה שהוא כתב. אחרי עבר דור, הנה, מי לנו גדול מהרמב״ם, כמה גדול כבודו בבית המלך, הוא כמה מרן בבית יוסף. כמעט אין פסק שמה בבית יוסף,
על הסדר הוא מביא אותו. מה, איפה הרמב״ם פה בתמונה? אם יש רמב״ם הוא מביא אותו. זה יותר ממה שכואב לי שצרפים את הספרים, כואב לי על מה שכואב לך. איפה אתה ואיפה אני? אני, זה לא כואב לי. תתעלה מעל הזה. זה הבינו הראשונים. אדם שרוצה לקנות מעשה טוב, אתה רוצה לקנות את העולם הבא, העולם הבא תקנה עם מאמץ. קשה לי, אני צריך להתאמץ פה, צריך להתאמץ שם. זה החוכמה, המאמץ, עם זה קונים, עם מאמצים קונים. היה בבני ברק, היה רבי עמרם אזולאי, זכר צדיק לברכה, היה תלמיד חכם גדול מאוד, היה מחותן של מרן הרב עובדיה, זכר צדיקים לברכה. הוא היה חמיב של הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, אבא של אשתו, והייתה תקופה מסוימת שהיה אב בדין בחיפה. היה תלמיד חכם, היה בהתחלה בשבת פרת יוסף, הרב עובדיה מזכיר אותו בתשובות, ביבי עומר יש תשובה שהוא כותב, כבוד רבי עמרם אזולאי, היה אב בדין בחיפה, היה עולה לרכבת בתל אביב, כל בוקר היה צריך לנסוע לחיפה, היה עולה לרכבת, הולך לקרון הראשון, שם תלית ותפילין, היה כבר אחרי תפילה, אבל יש לו כמה שעה וחצי עד שהרכבת תגיע לחיפה, שם תלית, עוטף ככה את הראש שלו, יושב ולומד, לא מעניין אותו שום דבר, מי יורד, מי נכנס לקרון, מי יושב לידו, מי יושב שם, תראה את הדרך, תראה איזה כבשים בשדות, לא מעניין אותו שום כלום, יושב ולומד, כל הדרך יושב ולומד. אבא שלי, אני ראיתי אותו בבני ברק כבר בסוף ימיו, בשנים האחרונות שלו, היה, כבר יצא לפנסיה, היה בא ללמוד בישיבת כנסת שלום בבני ברק, אז הייתה ברחוב חידושי ערים, ליד תלמוד תורה שתילי זיתים שם בבני ברק, היה בא לישיבה שם כמו בחור צעיר, מגיע בשלוש וחצי, מתחיל סדר שני, מגיע בשלוש וחצי, היה לו את הסטנדר שלו, בישיבה, הוא עם זקן לבן, כולם עם בקושי זקן, אבל הוא בא בסדרים, יושב ולומד, כאילו. פעם אחת, אמר לי מורבי, הוא נכנס לבית המדרש ביום שישי, ואף אחד לא היה בבית המדרש, רק הוא, רבי עמרם אזולאי. וכנראה שרבי עמרם אזולאי לא ראה שאבא שלי נמצא. בית מדרש ריק, יום שישי אף אחד לא נמצא שם. והוא היה עייף. ואבא שלי שומע אותו, פתאום הוריד את החגורה, ומתחיל לתת לספסל. מה נראה לך שאני אשם? אני לא אשם. אני אשאר הרי ללמד. והוא מרביץ לספסל, עם החגורה שלו. אף אחד לא בית מדרש. אני לא אשם, מרביץ לספסל. ואבא שלי שמע ושתק. אבל אמר, תראו מה זה. איך בן אדם? איך בן אדם מבוגר? אני כבר למדתי מספיק. עייף. לך לישון, תן לי את הראש. לא, אני לא ישון, אני ארביס לספסל. זה, ותחבולות תעשה לך מלחמה. העולם הבא קונים במאמצים קונים. אבל זכה לחתן תלמיד חכם, זכה לנכדים תלמידי חכמים. במאמצים, בן אדם במאמצים יכול לקנות עולם ולא. אי אפשר שלא להזכיר את המעשה של ראובן והמעשה של יהודה ותמר. כתוב, ויאמר יהודה, ויהי כמשלוש חודשים, ויוגד ליהודה לאמור זנתה תמר כלתך וגם הנה הרה לזנונים. ויאמר יהודה הוציאוה ותשרף. יש כאן רמז יפה שאומרים במשנה במסכת בבא קמא, למדנו את זה גם אצלנו הגמרא הביאה במסכת שבת, שאדם שהדליק נר והניח את הנר בחוץ ועבר שם גמל טעון פשטן. למדנו, בעל הנר, אדוני, מה אתה מדליק פה נר ברשות הרבים? אתה מוציא אותו? אם נדלק הפשטן, אתה חייב. חייב. רבי יהודה אומר, בנר חנוכה פטור, מפני שהוציא ברשות. כאן כתוב, ויאמר יהודה, הוציאוה ותשרף. זה יהודה רומז לרבי יהודה. בנר חנוכה הוציאוה, אבל יעבור פה גם עליהם פשטן, שתשרף הפשטן, זה לא מעניין אותי. נר חנוכה זה ברשות, זה מצווה, אין בזה שום בעיה. טוב, היא מוצאת ואיש הלכה אל חמיה למור. למי אשרה, לאיש אשרה לו לא אנוכי הרב, אתה אומר, הקרנה למי החותמת מהפתילים והמתה האלה. ויקר יהודה ויומר, צדקה ממני. רשי, פשט, צדקה בדבריה, כי ממני היא מעוברת. זה פשט הפסוק. צדקה ממני, ממני היא מעוברת. אז היא צודקת במה שהיא אומרת. אבל שמעתי פירוש, בדרך רמז, שיהודה אמר צדקה ממני. היא, כשהיא יודעת שהיא הולכת עכשיו לשריפה, אז היא שתקה. היא יכלה להגיד, רבותיי, זה ממנו, זה... היא לא אמרה כלום. אמרה, קרנה, למי אנחנו אתם דבר הפתילים? עכשיו אם אתה תסכים, תודה,
אתה יודע, אם לא, היא מוזרת את נפשה לשריפה. היא הולכת, היא מוצאת, כבר אומרים, מוצאת מלשון הצתה, כבר התחילו להדליק אותה, היא כבר הרגישה את ה... ואף על פי כן, נוח לו לאדם שימסור נפשו לכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים. עם התינוקות, עם המשיח, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים. עכשיו, יהודה, מה זאת אומרת, שלפי החשבון שלה, הנשמה יותר חשובה מאשר הגוף. יש לך עכשיו על המשקל, מה יותר חשוב? הנשמה או הגוף? תן משקל כבד לנשמה. לא להלבין פני חברו ברבים, מי שמלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. הגוף, הגוף עזוב אותו, הוא הלבין את עצמו. הגוף, הלבין את עצמו. הגוף זה העניין הקטן, זה הכסף הקטן. זה אלה שהם הרוגי מלכות, מאוד לא מרגישים בכלל בצער המיטה, זה צער שהוא... זמן מועט מאוד, מיד אחרי זה כבר לא מרגישים שום דבר, אבל אחרי זה זוכים לחיי העולם, לחיי נצח. יהודה אומר לה, אני עשיתי את החשבון אבל בדיוק הפוך. כשהיה שם, יוסף היה בבור, אז אני אמרתי לאחים, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידינו אל תהי בו. אדוני, אבל איפה אתה מכרת אותו? מכרת אותו למצרים, לערבת הארץ, למקום הכי תמה שיכול להיות, בחור בן 17, אתה שולח אותו למקום כזה? זאת אומרת, היה עדיף גדול המחתיו יותר מן ההורגו, היה עדיף שישאר שם בתוך הבור, אבל לפחות ימות צדיק, ולא תכניס אותו למקום כזה, למקום של ניסיונות. אמר לה יהודה, בחשבון שאני ואת עושים, אז את צודקת. כי אני שלחתי את יוסף, אפילו שיש בזה סכנה רוחנית, אני חשבתי, טוב, לא, מה בצע כי נהרוג את אחינו? לכו ונמכרנו לישמעאלים. אבל את לימדת אותי שהנשמה יותר חשובה, החשבון יותר חשוב. אז עדיף שהגוף יישרף ולא הנשמה תישרף. ויקר יהודה ויאמר, צדקה ממני. זה הצדקות וזה הזכות. ויש בסוף הפרשה שיוסף נכנס לבית הסוהר. ויאמרו אליו, יוסף רואה את סריסי פרעו, שואל אותה, מדוע פניכם רעים היום? ויאמרו אליו, חלום חלמנו, חלום חלמנו, פותרן אותו. ויאמר אליהם יוסף, עלינו אלוהים פתרונים, ספרו נא לי. טוב, אז הוא מספר לו. שר המשקים התחיל לספר. עונה לו יוסף, ויאמר לו יוסף, זה פתרונו. שלושת הסריגים, שלושת ימים הם. בעוד שלושת ימים יספרו את ראשך, ואשיבך על כניך, ונתת כוס פרעו. לשר האופים, הוא אומר משפט כמעט, כמעט אותו דבר. שר האופים אומר לו, אף אני בחלומי, ויען יוסף ויאמר זה פתרונו, שלושת הסלים, בעוד שלושת ימים, יישא פרעה את ראשך מעליך, ותלה אותך על העץ. שם, לשר המשקים, הוא לא אמר ראשך מעליך, אמר בעוד שלושת ימים, יישא פרעה את ראשך. הוא יישאר חייבים לו, מה? ובעוד שלושת ימים, אומר יישא פרעה את ראשך מעליך, ותלה אותך על העץ. אומר רבי ספיים זוננפלד, אז יש פשט מי שרוצה ייגש לברוך בסוף השיעור. אבל רבי ספיים זוננפלד אומר, כשאדם נמצא בבית כלא, אז זה זמן שהוא צריך לעשות חשבונות. עושה חשבון נפש קצת, מה אתה עושה עם עצמך? אתה צריך לזוז, תעשה, מה אתה, איך התקדמת? אומר, שר המשקים, כשהוא מדבר אל פרעה, כשהוא מדבר ליוסף, אז הוא סיפר לו, בגפן, שלושה שריגים, וכוס פרעה בידו, ויקח את הענבים, ויסחט אותם אל כוס פרעה. זאת אומרת, כל התהליך, תהליך החלום, אני זז. זה מראה לך שהאדם לא שקט. הוא עושה מעשה, הוא זז. אמר לו יוסף, זה כנראה שהראש שלך עובד טוב, והראש לא מנותק מהגוף. זה לא שיש לך איזה חתיכת דלעת על הגוף, וזה לא, זה סתם איזה משהו שמונח לך על ה... לא, הראש הוא מחובר טוב לגוף. אז אם ככה, בעוד שלושת ימים יספרו את ראשך ואשיבך על כניך. אבל שר האופים, כשהוא אומר לו, אני עומד כמו איזה בול עץ, ויש לי שלושה סלי חורי, והעוף אוכל, נו עוף אוכל, תעיף את היד שלך שמה, תזיז אותה שהעוף יזוז, מה אתה נותן לו לעשות? זאת אומרת, אתה לא עובד כלום, אתה מושבט. אמר לו יוסף, זה סימן שיש לך ראש, רק הראש הוא מעליך, הוא לא קשור אליך. זאת אומרת, יש קצר בתקשורת. זה לא שאתה מחובר בכלל. אם אתה לא מחובר, זה אומר ש... ותלה אותך על העץ, אין לך שום סיכוי. איך אמר לי מישהו פעם? הליטאים, אז הם שמים גרטל. גרטל זה להפריד בין ה... שלא יהיה הלב רואה את הערווה. זה החסידים.
הליטאים שמים עניבה, זה בשביל שבן אדם, שיהיה לו... משהו להפסיק בין המוח והלב. אומר לו, אבל הערבים שמים פה את העגל בשביל להפריד בין השכל לבין הגוף. שהגוף יכול לעשות מה שהוא רוצה, ואין משהו ש... זה... אמר לו, ראשך מעליך, מה זה? הראש שלך הוא סתם איזה דלרת שמונחת על הראש. תעשה משהו עם הראש. זה התפקיד של האדם, שהאדם ידע לתפעל. שלא ראש ויש גוף, ובגוף אני אעשה מה שאני רוצה. הראש צריך להיות מחובר, שהוא נותן את הפקודות, ואז הולך... עושה מצוות, מקיים את רצון השם. קדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יחננה בן הקשה אומר, צה"ל קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.